הגעתם לתוכנית האונליין שלי, וזו הדרך הקצרה לירידה במשקל ולאורח חיים בריא. כאן, בסרטון הזה, אתן הקפה של כל החומר על מנת שתלמדו להשתמש בה בתבונה. תוכנית האונליין כוללת 5 סרטונים שבועיים אשר ייפתחו אוטומטית בכל תחילת שבוע. אני מציעה לפתוח בכל יום סרטון אחד כדי להטמיע את החומר בצורה כמה שיותר טובה ולהבין אותו לעומקו. בנוסף ל5 הסרטונים, יש את הסרטון של התכנון השבועי. בסופו של דבר, תכנון מייצר לנו הצלחות וחוסר תכנון מייצר לנו בלגן וחוסר שליטה בכל מה שמתנהל. בסרטון הזה אני מלמדת צעד אחר צעד כיצד אנחנו עושות שימוש מוצלח בפנקס התזונה ומייעלות אותו עד תום. איך אנחנו מתארגנות לשבוע חדש פיזית עם הכנה של מאכלים. לאחר שלמדנו כיצד מנהלים שבוע מוצלח מבחינת תכנון שבועי, נעבור לסרטון אשר מסביר במדויק איך בונים תפריט מנצח. כזה שעוזר לנו להיות אנרגטיות, ללא חסרים תזונתיים, להרגיש טוב וגם לרדת במשקל. בנוסף, יש 3 קבצים אותם תוכלו לפתוח. קובץ אחד הוא ספר המתכונים המלא, והוא מכיל בחובו המון מתכונים בשיטה שלי, המסודרים לפי ארוחות בוקר, ארוחות צהריים, ארוחות ערב וארוחות ביניים טעימות, אותן נכניס לשעות הקשות שלנו. הקובץ השני הוא קובץ סוגי מזון, ובו יש את כל אבות המזון, חלבון, פחמימה, שומן, ממתיקים ואלכוהול, המחולקים לגודל מנות. זה יעשה לנו סדר, מה שווה לנו להכניס לתזונה שלנו, ועל מה כדאי לוותר. חשוב לי להסביר, אין כאן ספירת קלוריות, אלא רק תמונת מצב כללית. כלומר, עשייה מתוך ידע ולא מתוך התעלמות מהמציאות. ובכללי, לא כל הקלוריות שוות. יש קלוריות שיהיו שוות לנו זהב, ויש קלוריות שלא נרצה להכניס אותן לגופנו. ככל שנתקדם בסרטונים, הסימונים יתחילו ליפול. קובץ נוסף זה דף הקניות, אותו יש לנו גם בפנקס תכנון שבועי. מי שמעדיפה שיהיה לה בגדול ומסודר, תוכל להדפיס אותו וממנו לייצר רשימת קניות שבועית. והקובץ האחרון הוא דף המעקב שלנו, בו יש לנו את היעדים, השקילות וההיקפים שלנו. ביעד העליון נרשום את משקל היעד או החלום אליו אנו מכוונות. חלום לדוגמה יהיה מישהי עם בגדי ספורט מבשלת אוכל בריא במטבח והיא מלאת אנרגיות. זה לא חייב להיקשר למשקל וזה מאוד אינדיבידואלי ויכול להשתנות מאדם לאדם. בשלושת השורות שמתחת נרשום לנו מהן הציפיות שלנו. כל אחת ומה שהיא סובלת ממנו. אם זה כאבי ראש מתמשכים, כאבי מחזור, כאבי ברכיים וגב תחתון. ועוד, וליד כל סימפטום נרשום במספרים מ-1 עד 10 עד כמה זה מפריע לשגרת חיינו. הטבלה שמתחת כבר מובנת לחלוטין. נרשום בה את תאריך השקילה, משקל וההיקפים. והנושא האחרון, הדובדבן שבקצפת, היא קבוצת הוואטסאפ והלייבים. קבוצת הוואטסאפ נוצרה על מנת לתת מענה בכל שעות היממה, 24/7. ליווי ותמיכה קבוצתית. משימות קבוצתיות, מידע חדש, אימוני כושר, שאלות, שיתופים, מתכונים ועוד. הלייבים נוצרו על מנת לתת מענה של פגישה אמיתית. מידע חדש ומעניין בכל שבוע, הפקת לקחים, הבנה, מה עבד יותר ומה עבד פחות והצבת מטרות. כי רק ככה נצליח לייצר הצלחות שחוזרות אחת אחרי השנייה. ותחשבו, מה קורה לנו כשאנחנו מצליחות? הביטחון העצמי גדל, המוטיבציה עולה, ואנחנו מצליחות לשכפל הצלחות אחת אחרי השנייה.